שלום לכם מהכנסת, אנחנו כאן עם עדכון חדשות כלכלי של ערוץ 99, ערוץ הכנסת ודה מרקר. שלום לבוא סופר, לשעבר סמנכ"ל רשות המיסים. שלום. אחת הסוגיות שנדונה כעת גם בכנסת וגם במשרדי האוצר וראש הממשלה, הרווחים הכלואים. בעצם אתה כבכיר לשעבר ברשות המיסים סבור שצריך להפחית את המס על חברות הענק כדי שיוכלו לשלם פחות מס על רווחיהם הכלואים כאן בישראל? אני חושב שמילת המפתח זה איזון, וצריך להבין מה זה הרווחים, אותם רווחים כלואים. זה קורה לא מעט בכל מיני שינויים, בכל מיני מעברים בין שיטות מס שונות. ובמקרה הזה, אותם רווחים כלואים, זה רווחים שהצטברו, שהם היום בבחינת דחיית מס. עכשיו השאלה זה האם לתת פטור ממס בגובה של כך וכך מיליארדים, או למסות במלוא, וכאשר מסתכלים, אז בעצם עולה השאלה, האם סביר להניח שאותו משקיע שמסתכל על התשואה שלו, לאורך זמן לא יוכל למשוך את הרווחים? סביר, לא סביר, כל אחד יכול לשפוט, אבל יש פה משהו מאוד מאוד קיצוני, שאומרים זה דחיית מס אינסופית, ובלבד שתמשיך להשקיע בישראל. מצד שני, לשלם את כל המיסים, יש פה גם איזה משהו לא סביר. עכשיו, אז הבעיה, מה עמדתך? הבעיה שזה הופך לקצת סופרמרקט. כלומר, פתאום זה מכירת חיסול, מה, הנושא של הרווחים, אותם רווחים כלואים הצטברו אתמול? לא. הייתה סוגיה של רווחים בלתי מחולקים עד 2002, שגם לא מזמן עשו מעין מבצע. הבעיה עם המבצעים האלה שזה מקטין את האמינות של מדיניות מס לטווח ארוך, ולכן אין עניין של בעד או נגד. צריך למצוא את השיטה. דרך אגב, החוק החדש בו מטפל בזה, וקובע מס מופחת, ואין בעיה של רווחים בלתי מחולקים מהיום ואילך, אלא רק עבר. כמו בכל מקום, צריך למצוא את האיזון. אז איך מוצאים את האיזון בו הסופר? אתה היית בכיר ברשות המיסים, והשנה חסר הרבה כסף בקופת המדינה. כולם יודעים לדקלם מעולה את כל העקרונות. אנחנו נגד פריסת התקציב, מצוין. אנחנו לא רוצים לפגוע במעמד הביניים, יופי. אנחנו רוצים יציבות על פני זמן, יופי טופי. אבל זה קצת מסובך להשיג את כל העקרונות האלה ביחד. כי אם לא רוצים לפגוע במעמד הביניים, אז הולכים למנטרות של בוא נגבה מס עשירים, בוא נעלה את המס על חברות. זה לא יכניס מספיק כסף לקופת המדינה. גם פה יש בעיה של זיגזג. הממשלה הורידה, עכשיו היא מעלה. מזכירים שרק בינואר 2012 הופחתו המיסים הלא מעט מהשכבות, אותם מעמד ביניים, ולא נתווכח שאם זה נכון היה להפחית או לא נכון להפחית, אבל לא עברו 6 חודשים וכבר מדברים על העלאת מיסים. אז מה המדיניות הנכונה? אז האם ועדת טרכטנברג או המחאה הובילה להורדת מיסים אולי לא במועד, וכל הסוגיה של בסיס המס הכתובת על הקיר הרבה שנים. חסר הרבה כסף, ויהיה חסר עוד הרבה כסף לעתיד לבוא. בסיס המס הלך והוצר, ולכן שמדברים על מאיפה תמלא הקרן, צריך להסתכל על 3 או 4 שנים, להגיד ביושר לציבור את האמת, חסר כסף, אנחנו רוצים להגיע עד לשם, אנחנו חייבים לעבור כרגע מהפך או מהלכים קשים. אני מאמין שהציבור יקבל יותר בהבנה אם יראו לו תוכנית ארוכת טווח ולא זיגזג. צריך לזכור, גרמניה העלתה בין לילה מ-16 ל-19%, וכלכלת גרמניה מהחזקות בעולם. אתה בעד העלאת המע"מ באחוז? אני חושב שהיום, כאשר חסר כל כך הרבה כסף, אפשר להעלות את המע"מ באחוז, אפשר אולי להעלות את המע"מ אפילו ב-2%, מדובר על כ-8 מיליארד שקלים. הסיבה היא לא כי מע"מ הוא נכון או לא נכון, הוא יחסית קל להטלה, אבל גם יחסית קל להסרה. ההשלכות הרוחביות שלו הן יחסית מינוריות. לא שזה לא משפיע על יוקר המחיה, אבל שוב, צריך בסופו של דבר לבחון מאלטרנטיבות, אחת גרועה ואחת פחות גרועה. אבל צריך לזכור, מיסים הם מעוותים. עכשיו צריך לבחור בין המיסים שמעוותים פחות לבין המיסים שמעוותים יותר. אבל העלאת המע"מ פוגעת בעיקר בחלשים. העלאת המע"מ פוגעת בעיקר בחלשים, זה קצת מיתוס. כי בסופו של יום, כשמסתכלים על נטל המע"מ, נהוג להסתכל מההכנסה הפנויה, בעוד שזה קצת מעוות, כי ההסתכלות הנכונה זה מההוצאה. כי מה לעשות, אי אפשר לאורך זמן להוציא יותר ממה שמכניסים. וכשמסתכלים על זה בצורה הזאת, לא בכדי מע"מ הוא הכי קרוב לניטרלי שאפשר. ולכן בבחירה בין אלטרנטיבות, כמו נניח קיצוץ קצבאות, אז מה עדיף, להעלות המע"מ או לקצץ בקצבאות? דעתי שעדיף להעלות את המע"מ.